שלום לכולם. פרשת השבוע היא פרשת בשלח. בפרשה הזאת בעצם מסתיים התהליך של יציאת מצרים עם בתחילת הפרשה הטבעת הצבא המצרי בים, ואנחנו בשיעור הזה נתקדם לאחרי קריאת ים סוף, לאחרי שירת הים, ונעסוק בנושא מאוד מעניין שקשור לעניין של ירידת המן. לפני שנתחיל, נקדיש את השיעור הזה רק שנייה. נקדיש את השיעור הזה לזכות והצלחה, שפע ברכה למשפחתה של שושנה בת מרסל סיטרין וילדיה אברהם ברוך בריין, אליזה וליאורה, השם ישמרם ויחיים וישלח ברכה בכל מעשה ידיהם וימלא כל משאלות ליבם לטובה, וכן לשולמית. אז דברי התורה שנאמר יהיו לזכות לעניין הזה, ולהבדיל גם לעילוי נשמה של דוד בן קומסה מרסל עליו השלום, שהיורצייט שלו היה השבוע ביום ראשון. אז השיעור הזה של פרשת בשלח יהיה מוקדש לעילוי נשמתו. אוקיי, אז אם אנחנו ממשיכים בפרשה מעבר לעניין של שירת הים, שזה החלק מאוד מרכזי בתחילת הפרשה, אז נראה את הקטע שמיד אחרי זה, אחרי ים סוף, לפני הורדת המן, אבל לפני זה בואו נראה את הקטע של מה שקרה מיד אחרי קריאת ים סוף. מאוד מעניין שאנחנו נמצאים בדיון, למעשה כבר מתחילת ספר שמות, מפרשת שמות, בדברים שקשורים למים, בצורה כזאת או אחרת. משה רבנו, או קודם כל הגזירה של פרעו הייתה, כל הבן הילוד היו תשליחו, באותו זמן נולד משה, ובספר שמות מתואר העניין של התיבה שהוסמה בסוף, ביאור, ונזכור שמשה נקרא כך, הקדשנו לעניין הזה שיעורים שלמים בעבר, משה נקרא משה על שם היותו משוי מן המים, כי מן המים משיתיו. לאחר מכן אנחנו מוצאים את המים באותות שהקדוש ברוך הוא נתן למשה עוד בסנה, תיקח מן המים אשר ביאור, תשפוך ליבשה ונהיו לדם ביבשת. וכמובן, המכה הראשונה שהמצרים קיבלו הייתה מכת הדם, שזה הקאת היאור. זה ממשיך לקריאת ים סוף. הטבעת הצבא המצרי כולו בים, שירת הים. והנה עכשיו אנחנו עוזבים את ים סוף, ואנחנו עדיין נמצאים מסביב לענייני מים. נראה. הנה הפסוקים האלה, פרק תתוו, פסוק כבית ואילך. ויסע משה את ישראל מים סוף. עוזבים את ים סוף. ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר, ולא מצאו מים. ויבואו מרתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרה שמה מרה. אז יש מים, אבל המים מרים. וילונו העם על משה לאמור מה נשתה, ויצעק אל השם, ויורהו, ויצעק הכוונה אם מתפלל, ויורהו השם עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. אז אני רק אזכיר כאן שוב שבעבר, בשנים שעברו, דיברנו בשיעור שלם מאוד עמוק על עניין המים המרים שבהם נתקלים בני ישראל כשהם יוצאים ממצרים, והעץ המסתורי הזה, ויורהו השם עץ, שכשהוא משליך את העץ הזה אל המים, אז המים המרים נהיים למתוקים. אבל כתוב פה עוד דבר. ויצעק אל השם ויורהו השם עץ, וישלך אל המים וימתקו המים, שימו לב להמשך, שם, במקום הזה, מרה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו.
והפסוק הזה טעון הסבר. מה זאת אומרת? היה מים מרים, תוקנו המים, הם נהיו מתוקים. מה זה השם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו? ועוד פסוק אחד, ויאמר אם שמוע תשמע לכל השם אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. וכנראה שזה קשור. המים המרים הם מים לא אפשריים לשתייה. וכביכול הם מים שלוקים בכך שהם לא מספקים את הצורך של האדם בשתייה. ולכן היה צריך לרפא את המים. הוא ריפא את המים. באמצעות העץ הזה. ושם שם לו חוק ומשפט ושם ישאו. ואז הוא אומר לו, מה שראית עכשיו, שמים שלוקים בתאמר נרפאים, אז דע לך, שאם תשמע לכל השם אלוקיך וישר בעיניו תעשה, אז כל מחלה איזושהי, השם מתחייב לרפא. וזה קשור לחוק ומשפט שהוא נתן לו, כי החוק ומשפט, אנחנו נראה עוד מעט מה זה, קשור לאותו עץ מסתורי שמרפא את המים. אז אני לא אחליף עכשיו שיעור שלם שניתן בעניין הזה בעבר, כי אני רוצה לדבר על דבר נוסף שעוד לא דיברנו בו. העץ הזה הוא עץ החיים מגן העדן. נכון, הרי בגן העדן יש בתוך הגן עץ שנקרא עץ החיים. ובדברי הנבואה, בדברי הנביאים, מבואר, למעשה בכתובים, שהעץ הזה זה התורה. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. זה אותו עץ שהוא העץ בגן עדן. הנחש הקדמוני מפתה את אדם וחווה לאכול מן העץ השני. והעץ השני יש בו מוות, הוא הביא על האדם את המוות, ואת כל המחלות כולם, כי צריך להבין שכל מחלה היא בעצם סוג מסוים של מוות. כלומר, המוות זה כאילו המחלה הכי אגרסיבית שיש, אבל כל המחלות ואפילו כל האיסורים שישנם, הם מין סוגים שונים של מוות. כל הרע, כל הנגטיב נמצא באותו עץ הדעת טוב ורע שהנחש הקדמוני מפתה את האדם לאכול ממנו ולא לאכול מעץ החיים. הביטוי של האפקט של האכילה מעץ הדעת טוב ורע לאורך הדורות מגיע למצרים, והוא מגיע במצרים לסי. שם נמצאים כל 50 שערי הטומאה. תומה, הזכרנו, זו לשון עתימה, כיסוי. כיסוי זה מניעה, מניעה זה קלקול. כלומר, כל האפקט של הרע ברמה הכי מפותחת שלו, נכון לאותו זמן, היה במצרים. ומצרים זה מיצר ים. גם את זה הזכרנו. מיצר ים בהקשר של מה שאני רוצה לדבר בו עכשיו, בהקשר של הדברים האלה, זה מים, ים זה ים, מים. מיצר, זה מים סוגרים, חונקים, זה מים בעצם, זה בדיוק הדבר שנקרא טומאה. טומאה זה עטימה, זה סגירה. הקדוש ברוך הוא הוציא את בני ישראל ממצרים. הוציא אותם ממצרים. זאת אומרת, הוא הוציא אותם מאותה טומאה, מאותה עטימה, שכאמור, ברגע שיש מניעה, זה שורש כל הצרות כולם. המוות וכל הדברים והמחלות למיניהם. ועכשיו הם עברו תהליך שבו המצרים מושמדים במי ים סוף. והם לכאורה עברו את זה. עברו את זה. למה נקראו עברים, אומר המדרש, שעברו ים. הם עברו את הים. והנה, כשהם יוצאים מהמצב הנורא שהם היו בו, שבועים, כלואים, בתוך מצרים, בתוך המים המרים, בתוך המים הרעים, הם מגיעים אל המדבר, ויש מים, אבל המים מרים. ולכן לא עשינו בזה שום דבר. כי אם אתה מגיע למדבר ואתה צריך מים והמים מרים ולא ראויים לשתייה, אז אתה בעצם עדיין במצרים. לכן, כל האפיזודה, האירוע הזה שקורה פה בין קריאת ים סוף לבין המשך הדברים, אומר שכשבני ישראל יוצאים ממצרים, אכן יצאו ממצרים, אבל עדיין הם לא ראויים למים הטובים. ולכן המים שהם פוגשים, הם פוגשים אותם כמרים.
ואז הקדוש ברוך הוא מראה למשה עץ, והעץ הזה, כמו שאמרנו, זה סוד עץ החיים, שזה העץ השני בגן עדן, והוא מכניס את העץ הזה, הוא משליך את העץ הזה למים, והמים המרים נעים למתוקים. המים המרים נעים למתוקים, והם ראויים לשתייה. וזה ההסבר של ההמשך. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסה, הוא נראה מה זה אומר, אבל שם הוא נתן לו איזה שהם דברים ששייכים לעץ הזה. כלומר, מעבר לפעולה הטכנית של הורה הוא השם עץ, והעץ פיזית הוא שלח למים, הוא גם נתן לו את הקוד הפנימי של העץ הזה, שזה החוק והמשפט. נראה בהמשך. החוק והמשפט הזה זה חלק מדברי תורה, כי עוד לא ניתנה תורה בשלב הזה. אז כבר יש 50 יום בין יציאת מצרים לבין מתן תורה. אנחנו עוד לא במתן תורה. אבל כתוב שם, שם, באותה מרה, באותו מקום שבו היו המים המרים, שהונתקו, שם הוא נתן לו חוק ומשפט. החוק והמשפט זה בעצם הקוד הרוחני שמאחורי סוד העץ הזה המושלך אל המים וממתק אותם. וממילא ההמשך הוא כזה. ויאמר, אם שמוע, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לומר לבני ישראל, אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו. והאזנת למצוותיו זה לא המצוות שכבר ניתנו, כי הרי הם בדרך להר סיני, עוד לא קיבלו את התורה. אבל הוא אומר להם פה עכשיו, ראיתם את האירוע שקרה כאן עכשיו? יש מים מרים שלא ראויים לשתייה. אתם נמצאים במדבר ואתם זקוקים למים. האופן לתקן את המים זה באמצעות השלכת העץ אל המים, כלומר ערבובו, חיבורם של המים לעץ החיים. וזה החוק והמשפט. ועכשיו הוא נותן להם את זה בתור פתיחה או הכנה לקראת ההליכה להר סיני, והוא אומר להם כך, אם אתם תשמעו ותקבלו את המצוות שאני אתן לכם בסיני, אז מה שקרה כאן עכשיו עם המים המרים שבעקבות התחברותם אל העץ, עץ החיים, הם הומתקו, ממילא כל הצרות כולם, כל המחלה ששמתי במצרים, לא אשים עליך כי אני השם רופאך. במצרים היו כל מכות מצרים, שכאמור זה המחלה, המחלה זה מכות, זה דבר, שהדברים פועלים באופן לא תקין, באופן של מניעה, של עצירה, מניעה, מיצר. אז מה מתקן את זה מבחינתך לדורות? זאת אומרת, מה שקורה פה זה הכנה לקראת ההבנה של המשמעות של מתן תורה וההתחברות לעץ החיים. בסדר? אני מקווה שזה ברור. ויאמר אם שמעו תשמע על כל השם אלוקיך וישר בעיניו תעשה, האזנת למצוותיו, שמרת כל חוקיו, כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאך. למה אני אומר את כל הדבר הזה? כדי לחזור עכשיו שוב לעניין של מה זאת אומרת שם, במראה, שם, שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. איזה חוק, איזה משפט ניתן במראה, לכאורה כל מה שקרה במראה, זה המתקת המים, אנחנו לא מבינים איך זה נעשה, הקדוש ברוך הוא נעשה ניס, כן? אז הוא השליך את העץ על המים, המים מתקו. אבל למה זה מחויב להיות קשור לחוק ומשפט ששם, שם זה במראה, לא במצרים, לא במעמד הר סיני, במראה, שם הוא נתן לו חוק ומשפט, ושם ניסה הוא. מה זה איזה ניסיון היה שם, ומה זה החוק והמשפט? אז בואו נראה את רשי, על הפסוק הזה. אומר רשי, ויצעק אל השם, ויורר השם עץ, וישלך אל המים, ונתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. אומר רשי, שם במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה שיתעסקו בהם. והוא מזכיר פה שלוש קטגוריות, שבת, ופרה אדומה, ודינין. זה מאוד מעניין מה שכתוב כאן. בואו נשים עליו על ניסוח. במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה. זה מעניין, כי אנחנו רגילים לחשוב שהתורה ניתנה במעמד הר סיני. וזה יקרה לא עוד הרבה זמן אחרי, אבל משהו כמו 30 יום אחרי, חודש אחרי, בו' בסיוון. כאן אנחנו עדיין במראה, עוד לא הגענו להר סיני. והנה, ניתנו במראה מקצת פרשיות של תורה. מה זה המקצת של פרשיות של תורה? וכתוב פה שיתעסקו בהם. מה זה? איזה מין ניסוח זה?
האם ניתנו המצוות האלה כמצוות מחייבות עוד לפני מעמד הר סיני? לא. יתעסקו בהם. מה הפשר הביטוי הזה? מה הניסוח הזה? מה זה יתעסקו? יקיימו אותם, לא יקיימו אותם. היה ציווי על שבת עוד לפני מעמד הר סיני? צריך להבין את זה. אז נראה עוד מעט את המקור בגמרא במסכת סנהדרין ונבין את זה קצת יותר. רק שימו לב מה כאן כתוב. שבמרא, בד בבד עם הפיכת המים המרים למתוקים באמצעות אותו עץ, ויורהו השם עץ, אז שמה נתן לו חוק ומשפט, והחוק והמשפט הזה אומר שהוא נתן להם מקצת פרשיות של תורה. אחד מהם זה שבת, בזה נתמקד. אבל גם פרה אדומה ודינים, דינים זה המשפטים, זה מה שיהיה יותר מאוחר בעוד שבועיים נקרא את פרשת משפטים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם וכו', זה נקרא דינים בלשון חז"ל. אז מקצת מהלכות שבת, מקצת מפרה אדומה ודינים ניתנו להם, זה מקצת פרשיות של תורה עוד במראה, שהתעסקו בהם. מה העניין של ההתעסקות הזאת? אוקיי, אז בואו נראה כמה מקורות נוספים ואז ננסה להעמיק בזה. נראה את הרמב"ן. אחרי שראינו את רש"י, בואו נראה את הרמב"ן. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. במראה, אומר הרמב"ן, במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם, שבת ופרה אדומה ודינים. ושם ניסהו לעם. לשון רש"י. אז הרמב"ן מצטט את רש"י. עכשיו אומר לנו הרמב"ן מה המקור של דברי רש"י. והיא דעת רבותינו בגמרא בסנהדרין, דף נ"ו עמוד ב'. אז הוא אומר, רש"י לא המציא את זה. שהוא נתן להם חוק ומשפט מקצת פרשיות של תורה. זה גמרא, נראה עוד מעט את הגמרא. נראה אבל אין המשך דברי הרמב"ן. ולשון רש"י שאמר, פרשיות שיתעסקו בהם, זוכרים, שאלנו, מה זאת אומרת יתעסקו? האם הוא נותן את המצוות האלה כמצוות מחייבות או לא? אם כן, מצוות שיעשו אותם, מה זה שיעסקו בהם? מסביר הרמב"ן. ולשון רש"י שאמר פרשיות שהתעסקו בהם, משמע שהודיעם החוקים ההם ולימד אותם, עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם בכך. זאת אומרת, הוא נתן פה הודעה על כך שהדברים עכשיו שהוא מלמד אותם, שזה שבת, פרה אדומה ודינים, זה דברים שאתם לא מחויבים בהם עכשיו, אני רק מודיע לכם שהקדוש ברוך הוא הולך לצוות אתכם את זה. בהר סיני, הוא הולך לצוות אתכם את הדבר. זה הכנה, וזה המשמעות שיתעסקו בהם. נראה שוב את הדברים של הרמב"ן בפנים. ולשון רש"י שאמר, פרשיות שיתעסקו בהם, משמע שהודיעם במראה החוקים ההם ולימד אותם, עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם בכך. על הדרך שלמד אברהם אבינו את התורה. וזה היה, והיה זה, להרגילם במצוות, ולדעת אם יקבלו אותם בשמחה ובטוב לבב. והוא הניסיון שאמר ושם ניסהו. והודיעם שעוד יצווה במצוות, מעבר למצוות האלה של החוק והמשפט שניתנו במראה, או לפחות קיבלו הודעה על כך שהם יהיו מצוות שנתנו יותר מאוחר, אז הוא אומר, הוא מודיע להם שבהמשך יהיו עוד מצוות מעבר לאלה, כי אלה רק מקצת מפרשיות התורה. והודיעם שעוד יצווה במצוות. וזהו שאמר, אם תשמע לכל השם אלוקיך והאזנת למצוותיו, למצוות אשר יצווה אותך בהם, אז כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופך. מהו עדיין, אחרי שראינו את הדברים האלה של רמב"ן, בואו נבאר אותם קצת יותר. כאמור, צריך להבין מה זאת אומרת שהוא נתן להם מקצת פרשיות של תורה שיתעסקו בהם. שיתעסקו בהם זאת אומרת, הוא הודיע להם על המצוות, הוא אמר להם המצוות עוד לא מחייבות, אבל ממעמד הר סיני ואילך, אחרי שתגידו נעשה ונשמע, זה יהיה מחייב, אני רק מודיע לכם מה הולך להיות קדימה, אני נותן לכם פרומו להסביר מה יהיה. למה הוא מודיע להם על המצוות, על מקצת מן המצוות האלה עכשיו? כדי לנסות אותם. זה הפירוש, חוק, שם שם לו חוק המשפט ושם ניסהו. מהו הניסיון? מסביר הרמב"ן, וזהו הניסיון שאמר ושם ניסהו. אז מהו הניסיון? נזכור, עם ישראל היה במצרים. והוא יצא ממצרים כעובד עבודה זרה. עלה לו עובדי עבודה זרה ועלה לו עובדי עבודה זרה. חוץ משתי המצוות שהם עשו במצרים, מיד לפני היציאה ממצרים, שזה קורבן פסח וברית מילה, הם היו עובדי עבודה זרה.
והיה צריך עכשיו להרגיל אותם במצוות, כי אתה לא יכול בבת אחת, ממש ככה, בשנייה, לעשות סוויץ', לעשות שינוי טוטלי בין גוי או אחד שמתנהג כמו גוי ועובד עבודה זרה, לבין יהודי שמקבל עול מלכות שמיים ולומד, ומקיים תורה. לכן, זה היה תהליך הדרגתי. קודם כל, היה צריך להוציא אותם ממצרים. אחר כך להשמיד את העם המצרי. אחרי שיוצאים מים סוף, מגיעים ורואים שזה לא כל כך פשוט. אוקיי, יצאנו ממצרים, אבל אנחנו עדיין מצרים. אז המים מרים, וצריך להמתיק אותם, והמתקה היא באמצעות עץ החיים, שהוא התורה. אז עכשיו זה לא רק המחשה, זה לא רק אותו נס, שהוא הופך את המים המרים למתוקים באמצעות העץ, אלא הם בעצמם צריכים לעשות משהו כדי להתחבר לזה. ולכן הם מקבלים הודעה על המצוות שהם עתידים לקבל בהר סיני. ומה המשמעות של ההודעה הזאת? זה לא סתם אינפורמציה, תדעו שזה מה שהולך להיות. אלא איך תקבלו את זה? זה היה הניסיון, זה ושם ניסהו. אז הוא לימד אותם את זה לא כמצוות מחייבות, הוא רק הודיע להם מה זה אומר, שיתעסקו בהם, זאת אומרת, יתרגלו את עצמם בלשמור שבת, ובאותם דינים שהיו שייכים שם בן אדם לחברו, ועניין של פרה אדומה גם זה, דבר עמוק מאוד שצריך להבין מה עניינו, כי פרה אדומה באה להציל מטומאת מת, אבל טוב, זה מקצת מפרשיות התורה, כדי שיתעסקו בהם, יתחילו לתרגל, יתחילו לתרגל. עכשיו, מה קורה אם אתה מתחיל לתרגל? נגיד, חלילה הולך רופא, זה דוגמה קצת נגטיבית, כאילו, אכן, הם היו חולים פה מבחינה רוחנית, הם היו חולים. אז היה צריך עכשיו לתרגל אותם. אתה הולך לרופא, הרופא בודק ואומר, יש לך, תשמע, אתה כמה בעיות כאלה וכאלה, בוא תתחיל, אני אתן לך סדרה של תרגילים. התרגילים האלה זה משהו שאתה לא רגיל אליו, והוא מחייב, ואתה צריך להתחיל לעשות את התרגילים, לא להתחיל, אתה יודע מה, לא מתאים לי, אז אני לא עושה, אלא אתה מתחיל לתרגל את זה. עכשיו, איך שאתה מתרגל את זה? האם אתה מתרגל את זה בחשק, ברצון, או שאתה אומר, זה עול, אני קשה לי עם זה. זו שאלה של מהי הגישה, מהו האטיטוד. ככל שאתה מבין שהרופא רוצה בטובתך, והוא נותן לך תרגילים לא כדי לענות אותך, אלא כדי לעזור לך, להוציא פוטנציאל שנמצא בתוכך ולהשתחרר מכל מיני הרגלים לא טובים וכן הלאה. ככל שאתה מבין את זה יותר, יש לך מוטיבציית פעולה גדולה יותר. או שאתה יכול להגיד, אוקיי, אני חייב לעשות את זה מה לעשות, אבל אני ממש לא אוהב את זה. התרגילים האלה קשים ומאמיסים ומעיקים. זה הוושם ניסהו. בסדר? אז אם אנחנו מבינים עכשיו את הדברים האלה, הרמב"ן כאן מבאר את רש"י. מעניין. נראה את זה שוב, את הקטע האחרון. ולשון רש"י שאמר, מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם, משמע, שהודיעם החוקים ההם ולימד אותם, עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם בכך, על הדרך של, וכאן הוא מוסיף עוד משפט, אולי לא הסברתי אותו, אני אסביר את זה כאן עכשיו, על הדרך שלמד אברהם אבינו את התורה. כתוב במדרש, אברהם אבינו, אברהם והאבות, למדו את כל התורה כולה מעצמם. במדרש כתוב שלאברהם אבינו כליותיו היו יועצות לו, והוא למד את התורה. עכשיו, האבות קיימו את התורה לא כמי שמצווים ועושים, אלא כמי שאינם מצווים ועושים. אז גם כאן, זה מה שהרמב"ן כאן אומר, עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם בכך, אתם עדיין לא מצווים, אבל בואו תלמדו לקראת מה אתם הולכים. ולמה זה היה חשוב? וזה היה להרגילם במצוות ולדעת, לדעת, לא שהקדוש ברוך הוא צריך לדעת, הוא יודע הכל. לדעת, הכוונה היא לבחון את גישתם שלהם. זה בעצם היה מבחינתם טסט, מבחן. עד כמה הם יהיו יכולים להסכין לאורך החיים החדש הזה, לצורת החיים החדשה הזאת. בשבילהם, הם היו צריכים לדעת, וזה היה להרגילם במצוות, ולדעת אם יקבלו אותם בשמחה ובטוב לבב. וזהו הניסיון שאמר ושם ניסהו, ועוד יעם שעוד יצווה במצוות, כי זה רק מקצת, זה רק טעימה, זה לא כל מצוות התורה. זהו שאמר, אם שמעו תשמע בכל השם לא ככה, והאזנת למצוותיו אשר יצווה אותך בהמשך. אתה בשלב הזה עוד לא מצווה, אבל אתה הולך לקראת זה. טוב,
מה ראינו? או מה השלב הבא? אני רוצה עכשיו ללכת למקור של רשי, שהרמב"ן כאן מביא. מה המקור של רשי? אז זה הגמרא בסנהדרין, דף נ"ו עמוד ב'. בואו נעבור לגמרא, הנה הגמרא, סנהדרין, דף נ"ו עמוד ב', בואו תראו מה כתוב כאן. תניא, הגמרא מביאה ברייתא, תניא, 10 מצוות נצטוו במראה. 10 מצוות, יש לנו בתורה תרי"ג מצוות, אז עוד לא, שם הוא נתן מקצת פרשיות של תורה. 10 מצוות נצטוו ישראל במראה. ראינו שרש"י הזכיר 3. איך זה 10? אז נראה את הברייתא. 10 מצוות נצטוו ישראל במראה. 7 שקיבלו עליהם בני נוח והוסיפו עליהם דינים ושבת וכיבוד אבריהם. אז מעניין, הגמרא פה לא מזכירה את פרה שרש"י מביא. זה מופיע בווריאציה במדרש, אבל כאן מוזכרים דינים, שבת, כיבוד אב ואם. זה לשון הברייתא בגמרא בסנהדרין. דינים, דכתיב שם שם לו חוק ומשפט. חוק ומשפט זה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, וכמו שאמרנו, זה הדבר שנקרא דינים. שבת זה שבת, וכיבוד אב ואם, אלה היו השלושה שנוספו על 7 מצוות בני נוח. עכשיו נבין, נוח, כשיצא מן התיבה, הוא ובניו קיבלו את 7 המצוות, 7 מצוות בני נוח. אברהם אבינו היה עשירי לנוח דרך שם, וממילא הוא בתור בן נוח, אברהם הוא בן נוח, הוא צאצא של נוח, הוא מחויב במצוות שניתנו לנוח ולצאצאיו. ואכן אברהם קיים את 7 המצוות האלה. מה קרה עם יתר בני נוח? הם לא קיימו בצורה מושלמת את יתר הדברים. הגרועים שבבני נוח היו בני חם. הרי לנוח 3 ילדים, שם, חם ויפת. הגרועים שבבני נוח היו בני חם. ומצרים היה בנו השני של חם, ובני חם כוש ומצרים ופוט וכנען. המצרים לא קיימו במצרים. המצרים במצרים לא קיימו את 7 מצוות בני נוח. בני ישראל שהיו במצרים ביטלו אחרי וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ביטלו ברית מילה ונהיו כמו המצרים. כמו שציטטתי קודם לכן, שבזמן קריאת ים סוף היה קטרוג עליהם. למה אתה מציל אותם? אמרה מידת הדין לקדוש ברוך הוא. הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. עכשיו עבודה זרה זה המצווה הראשונה ב7 מצוות בני נוח, שכל גוי מחויב בה, כל בן נוח מחויב בה. 7 מצוות בני נוח אגב הם איסור עבודה זרה, גילוי עריות או שפיכות דמים, איסור ברכת השם, לא לקלל את השם, גזל, דינים של בני נוח, ואיסור אכילת עבר מן החי. המצרים לא קיימו אף אחד מכל זה. הם היו עובדי עבודה זרה המצרים, הם היו מושחתים בעריות ובגזל, הם שיבדו את בני ישראל, ולא רק, ובשפיכות דמים, כל הבן הילוד היורד תשליחו, הם עברו על כל 7 מצוות בני נוח, ובני ישראל היו בתוכם, וכמו שבעללו עובדי עבודה זרה, ועללו עובדי עבודה זרה, כנראה שהם לא שמרו כעם, עם ישראל, כעבדים, כשהיו עדיין במצרים, את 7 המצוות האלה. ולכן כשהם יוצאים ממצרים במראה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותם, אומר למשה ללמד אותם מחדש את 7 המצוות בני נוח, כי הם עדיין לא עם ישראל, הם עדיין לא קיבלו תורה. אז לפני קבלת תרי"ג המצוות, יש את 7 המצוות בני נוח שמחייבות את כל בני אדם בעולם. ברית מילה, שזה ניתן לאברהם אבינו כתוספת, זה המצווה השמינית, אז בני ישראל יוצאים ממצרים, עשו ברית מילה כדי לאכול קורבן פסח, הזכרנו את זה בשיעורים הקודמים. אז ברית מילה כבר היה להם. עכשיו היה צריך לחדש אצלהם את 7 המצוות שמחייבות את כל בני נוח, אבל בני נוח בגדול נטשו אותם, כולל בני ישראל, אז במראה נתנו להם את 7 המצוות האלה, אבל בהם לא היה חידוש של משהו שלא היה ידוע קודם. מה נוסף עליהם? עוד 3 דברים. הברייתא כאן כוללת את בין השלושה את שבת, דינים זה אחד נשאר במצוות בני נוח, דינים וכיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם, עכשיו
הדינים שמדובר עליהם כאן זה תוספת דינים. שהרי יש דינים של בני נוח, כי אחד משאר המצוות בני נוח. אבל מוזכר כאן שהם קיבלו שבע מצוות בני נוח, כולל הדינים של בני נוח, והוא מגלה להם גם מקצת מן הדינים שהתבררו בפרשת משפטים ששייכים לנו ולא שייכים לבני נוח. בסדר? אז זה דינים ושבת וכיבוד הורים. כיבוד אבאים. צריך לדעת שאצל הגויים, גוי הגון, שנקרא חסיד אומות העולם, ויש לו חלק לעולם הבא, זה גוי ששומר שבע מצוות בני נוח. כיבוד אבאים זה לא, זו לא אחת משבע מצוות בני נוח. גויים לא מחויבים. כמובן שהם יכולים לכבד את ההורים שלהם, אם הם רוצים, אבל הם לא מחויבים בזה. זאת לא מצווה עליהם. אם הם יעשו את זה, הם עושים את זה כמי שאינם מצווים ועושים. לנו זה חיוב. ואת החיוב הזה נקבל בסיני. במראה לפני, יש הכנה לכך שיהיה צורך לקבל את מצוות כיבוד אבאים, ואת מצוות שבת, שהיא בהחלט אקסקלוסיבית ליהודים בלבד. גוי ששמר שבת חייב מיטה, זאת אומרת הוא לא שייך לזה בכלל גם אם הוא רוצה. כיבוד אבאים אם הוא רוצה שיעשה. הוא לא חייב. שבת לא רק שהוא לא חייב, אסור לו. והנה זה מה שהתחדש במראה. אלה הם שלושת הדברים. כיבוד אבאים, שבת, ודינים, אותם דינים אקסטרה, ששייכים מעבר לדינים של בני נוח, לעם ישראל שהתבררו בהמשך. אלה הם הדברים שהוא גילה להם. במראה. שהם קיבלו במראה. נראה שוב את הגמרא. תניא, 10 מצוות נצטוו ישראל במראה. 7 שקיבלו עליהם בני נוח, והוסיפו עליהם דינים ושבת וכיבוד אבאים. דינים, דכתיב בפסוק, שם שם לו חוק ומשפט. חוק ומשפט זה דינים. שבת וכיבוד אבאים, דכתיב, נראה את זה עוד מעט בהמשך, במצוות, בעשרת הדיברות. אז כתוב בעשרת הדיברות, הרי עשרת הדיברות מופיעות בתורה פעמיים, בספר שמות פרשת יתרו, ובספר דברים פרשת ואת חנן. אז בספר דברים פרשת ואת חנן, זה הלוחות השניים, כתוב שם לגבי שמירת שבת, שמור את יום השבת לקדשו, שימו לב להמשך, כאשר ציווך השם אלוקיך. איפה ציווך השם אלוקיך? זה נאמר בסיני. איפה ציווך לפני סיני? כאשר ציווך השם אלוקיך. לפני סיני במראה, אותו דבר, כבד את אביך ואת אמך, שמה, בפרשת ואת חנן, כאשר ציווך השם אלוקיך, רק על שני אלה כתוב, על שתי המצוות האלה כתוב, כאשר ציווך השם אלוקיך, וציווך השם אלוקיך זה לפני מתן תורה, לפני מתן תורה, מתי זה היה? במראה, שם, שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, אז ראינו את הרמב"ן, בואו נראה עכשיו את רש"י על הגמרא שמה, שבת אמרנו וכיבוד אבאים, כתוב עליהם כאשר ציווך השם אלוקיך. אומר רש"י, רש"י פה הוא רש"י על הגמרא שם בסנהדרין נ"ו. כאשר ציווך השם אלוקיך, כתיב בדיברות אחרונות גבי שבת וכיבוד אבאים. אז בואו אולי רגע נראה את זה, תראו את הפסוק בתורה, ספר דברים, פרק ה', פרשת ואת חנן. שמור את יום השבת לקדשו כאשר ציווך השם אלוקיך. איפה ציווך? במראה. הנה רש"י על התורה, שמה, כאשר ציווך השם אלוקיך בעשרת הדיברות. דברים פרק ה', אומר רש"י, שמור, ובראשונות הוא אומר זכור. זוכרים? זכור ושמור בדיבור אחד. אז בספר שמות כתוב זכור את אשר, זכור את יום השבת לקדשו, וכאן בדברים כתוב שמור את יום השבת לקדשו. שמור ובראשונות הוא אומר זכור, שניהם בדיבור אחד, ובתיבה אחת נאמרו ובשמיעה אחת נשמעו. בסדר, אז זה בקשר לשמור, והזכור. כאשר ציווך, מסביר רש"י, כאשר ציווך קודם מתן תורה במראה. ולכן הציווי על השבת היה במראה. זה מקצת מצוות שנתחייבו. והוא הדין כתוב שם לגבי כיבוד אביהם, קבל את אביך ואת אמך כאשר ציווך השם אלוקיך, זה כתוב שם בספר דברים. רש"י לא מביא את זה. מעניין, מכיוון שרש"י הולך לפי השיטה במדרש, שלא כיבוד אב ואם ניתן שם כמצווה שלישית, אלא פרה אדומה. אבל זה כבר סיפור גדול, העניין של פרה אדומה ומה זה היה שייך ולמה זה היה דחוף, כבר במראה לדבר על זה, לא ניכנס לזה עכשיו. טוב.
נחזור לרשי בגמרא. כאשר צבחה שם אלוקיך, כתיב בדיברות אחרונות גבי שבת וכיבוד אבאים. והכן צבחה, הלכה לממר דמשה ואמר לו בערבות מואב כאשר צבחה בסיני. רשי אומר פה ככה, כמו שאמרנו, עשרת הדיברות מופיעות פעמיים בתורה. בספר שמות פרשת יתרו, ובספר דברים פרשת ואת חנן. הזמנים הם זמנים שונים. פרשת יתרו הייתה מיד ביציאת מצרים, 50 יום אחרי יציאת מצרים. ספר דברים נאמר בסוף המסע של 40 שנה במדבר. אז רשי אומר, היה אפשר לחשוב שכשכתוב בספר דברים כאשר צבחה שם אלוקיך, אומר משה רבנו 40 שנה אחרי מתן תורה, בערבות מואב, אתם זוכרים שהוא ציווה אתכם בהר סיני, וזה המשמעות של כאשר צבחה השם אלוקיך. אז רשי כאן מבאר שלא יכול להיות שזאת הכוונה, כאשר צבחה השם אלוקיך בעשרת הדיברות שניתנו בסיני. למה? תראו מה רשי אומר. והכן צבחה, מה זה כאשר צבחה? הלכה לממר, אי אפשר לומר שמשה אמר לו בערבות מואב כאשר צבחה בסיני. למה אי אפשר להגיד את זה? דמשה, לאו מאליו היה שונה להם משני תורה ומזהירם על מצוותיה, אלא כמו שקיבלה הוא. נכון, כתוב בתחילת ספר דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה. אז הדברים שדיבר משה זו תוכחה שהוא הוכיחם בסוף 40 שנה במדבר, ואלה דברי משה, ששכינה מדברת מתוך גרונו. אבל כשהוא בספר דברים במשנה תורה, הוא חוזר על מצוות שניתנו, הוא לא מוסיף על מה שניתן. אלא הוא אומר בדיוק את הדברים כמו שהם ניתנו, ולכן לא ייתכן שכשהוא אומר שמור בספר דברים, לכן זה בדיבור אחד, כי גם השמור וגם הזכור ניתנו באותו דיבור בהר סיני. וכאשר צבחה שם אלוקיך, לא יכול להתייחס לדיברות של הר סיני, אלא בוודאי שזה קשור לאירוע שקרה לפני הר סיני. והכן במראה, כי משה לא ישנה את הציווי בתורה, ויאמר אותו לא כמו שהוא קיבל אותו בסיני, לא כמו שהם קיבלו אותו בסיני. זה מה שרשי כאן אומר. נראה שוב. הלכה לממר, אי אפשר לומר שמשה אמר להם בערבות מואב כאשר צבחה בהר סיני. שמשה, לאו מאליו היה שונה, לא מאליו היה שונה, מעצמו היה שונה להם את משנה תורה ומזהירם על מצוותיה, אלא כמו שקיבלה הוא, והיה חוזר ומגיד להם. זה נקרא משנה תורה, הוא חוזר ומשנן, שונה את הדברים שנאמרו לו, שנאמרו בו. וכל מה שכתוב בדברות האחרונות, היה כתוב בלוחות. וכן שמע בסיני. ולכן, הכאשר צבחה מתייחס למה שניתן בסיני. סליחה, למה שניתן במראה. למה שניתן במראה. אוקיי. עכשיו, אז מה זה אומר? אם נסכם את זה, מה שזה אומר, זה שכבר במראה, בואו נעשה רגע את החשבון. בתתווה בניסן יצאו בני ישראל ממצרים. כן, בבוקר של היום הראשון של פסח, יצאו ממצרים. בוו וסיוון, 50 יום לאחר מכן הם מקבלים את התורה בהר סיני. עכשיו, מה קרה שם? קריאת ים סוף הייתה בכף א' בניסן. 7 ימים אחרי יציאת ממצרים. שביעי של פסח. כף א' בניסן. אז הייתה קריאת ים סוף, הייתה שירת הים, כל זה בכף א' בניסן. ואז כתוב שהם הולכים 3 ימים במדבר ולא מצאו מים. אז אם נוסיף את זה לכף א', נקבל כף ד'. כף ד' בניסן. זאת אומרת, 10 ימים אחרי יציאת מצרים היה הסיפור של מרה. 10 ימים, זאת אומרת 40 יום לפני מתן תורה. שוב, אם נחבר את הכל, יוצא שעם ישראל שמע, לא צובה, שמע על מצוות שבת כדי לתרגל את זה 40 יום לפני שהיא ניתנה בסיני. בסדר? עשינו סדר. עם ישראל לא מצווה עדיין על שמירת שבת, אלא נאמר לו מה הולך להיות בסיני, והוא עכשיו קיבל את זה כדי לתרגל את זה, ושם ניסהו. את כל זה ראינו. אז עכשיו, בואו נמשיך הלאה ותנסו לזכור את התאריכים. כף ד' בניסן, הסברנו למה, כי בתתווה בניסן יוצאים מצרים, 7 ימים אחר כך כף א' בניסן, שביעי של פסח, הם הולכים 3 ימים, מגיעים למרה,
זה 10 ימים אחרי יציאת מצרים, 40 יום לפני מעמד הר סיני. זה כ"ד בניסן. נמשיך עכשיו את הפסוקים הבאים, אחרי כי אני השם רופאך, הפסוק הבא, בפרק ד' ז', ויסעו מאלים, ויבואו כל הדד בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני. מה התאריך? ב-15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים. זאת אומרת, חודש בדיוק אחרי. עכשיו אנחנו כבר בתתוו באייר. תתוו באייר. זה אומר, 30 יום אחרי יציאת מצרים, ובחשבון פשוט זה 20 יום לפני מתן תורה. וכאן קורה עוד אירוע שיתחבר למה שדיברנו עליו. אני רוצה שוב, אנחנו צריכים להחזיק ראש. במראה, הם... הקדוש ברוך הוא יידע אותם על... באמצעות משה על עניין שבת. הם עוד לא מצווים, הם רק מתורגלים. רק כדי לתרגל את זה. עכשיו אנחנו עוברים עוד 20 יום ומגיעים לתתוו באייר. כמו שכתוב כאן. מתי הם מגיעים אל המקום הזה, אל מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני? ב-15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים. מה קורה אז? שימו לב מה קורה. וילונו כל הדד בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר, ויאמרו עליהם בני ישראל, מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים, בשבטנו על סיר הבשר, ואוכלנו לחם לסובה, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להעמית את כל הקהל הזה ברעב. מה קרה? הם מתלוננים. אז במראה הם התלוננו, יש מים, אבל הם מרים. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הנה תשים את העז במים, ואם תקעו המים. זה קרה 20 יום קודם לכם. עכשיו עברו עוד 20 יום, ועכשיו יש תלונה חדשה. על מה התלונה עכשיו? על האוכל. מה קרה? למה מתלוננים עכשיו? למה בתתוו באייר, חודש אחרי יציאת מצרים, נזכרים להתלונן על האוכל? אין אוכל. במצרים היה לנו מה לאכול, עכשיו אין מה לאכול. אנחנו עכשיו נמצאים במצב של רעב. מה קרה? כתוב שכבני ישראל יצאו ממצרים, אז הם יצאו משארותם צרורות על, ש... על... על שכמם, כן? נשאו את הבצק איתם, וההספקה שהם הוציאו ממצרים הספיקה להם ל-30 יום. ועכשיו אנחנו בתתוו באייר, חודש אחרי היציאה ממצרים, נגמרה ההספקה. מה הם אכלו עד עכשיו? את הלחם שהם הוציאו ממצרים, את המצות. עוגות מצות, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים, לא יכלו להתממע. אז הבצק הזה הספיק להם ל-30 יום. עכשיו הגענו לתתוו באייר, 15 לחודש השני. נגמר בצק, נגמר האוכל, נגמר לחם. אז הם מתלוננים, אתם רוצים אותנו להעמיד אותנו ברעב? מה קרה כתוצאה? מזה נראה. ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו למען אנסנו, הילך בתורתי אם לא. שוב, מאוד מעניין, הניסיונות האלה, כן? אז במראה, 20 יום קודם לכן, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. עכשיו, יש בעיה של אוכל, והקדוש ברוך הוא אומר, אני אדאג לכם, וכאן הוא מודיע לו על כך שהוא יוריד את המן, שזה לחם מן השמיים, אבל התכלית בעניין הזה היא גם כן ניסוי. מהו הניסוי? כמו הניסוי של השתייה של המים. נראה. ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא ולקטו דבר יום ביומו למען אנסנו, הילך בתורתי אם לא. והנה הניסוי. והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. ירד מן מן השמיים בכל בוקר. נראה עוד מעט את הפרטים, אתם תלכו, תלקטו לעצמכם, וזה יספיק ליום אחד בלבד. צריך לגמור את זה עד הערב. אם משאירים את זה אוברנייט, משאירים את זה לאורך הלילה, זה מתקלקל. נראה את הפרטים האלה עוד מעט. אבל הוא כבר מודיע לו למשה כאן, כשהוא מודיע לו איך הוא הולך, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, איך הוא הולך לפתור את בעיית הלחם, אין לחם. אז הוא אומר, אני אתן לכם לחם מן השמיים. אבל אני אתן לכם את הלחם הזה, ואני אנסה אתכם. ומהו הניסיון?
כל יום אתם תלקטו ליום אחד בלבד. ואם תנסו לקחת יותר, זה לא יעזור, כפי שנראה עוד מעט. ביום השישי, אתם תלקטו את המן הזה במנה כפולה. לחם יומיים. בכל יום ירד מן מספיק למאכל של יום אחד בלבד. ואם מישהו ינסה להתעקש להשאיר את זה, זה יתקלקל. ביום השישי, תרד כמות כפולה, תלקטו כמות כפולה, והסיבה כדי שזה יספיק לכם ליום השישי וליום השביעי. כל זה חלק מה... למען אנסינו. נראה עוד מעט, מה זה אומר? נראה את זה ברצף. ויאמר השם למשה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים ויצא, ולקטו דבר יום ביומו למען אנסינו, הילך בתורתי, אם לא. והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, והיה משנה כפול על אשר ילקטו יום יום. אוקיי. באים משה ואהרון ומודיעים למתלוננים, לעם ישראל, שהוא באמת במצוקה, אין אוכל. נגמר האוכל, נגמר ההספקה. אז שימו לב מה קורה. ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל, ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים. ובוקר וראיתם את כבוד השם בשומעו את תלונותיכם על השם, ונחנו מה כי תלינו עלינו. אז יש פה המון דברים שחשוב ללמוד אותם, אבל אי אפשר את הכל. אני רוצה להגיע לדבר מרכזי מסוים שאני עליו רוצה לדבר. לכן לא נבאר את הדבר הזה. מה זאת אומרת? ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם, ובבוקר ראיתם את כבוד השם. בכל מקרה, מה שהם אומרים לו, כי הוא, מה שהם אומרים לעם ישראל זה, הקדוש ברוך הוא שמע, והוא, יש לו פתרון. אל תתלוננו עלינו, כאילו הם אמרו לפני זה, למה הוצאתם אותנו ממצרים, להמית את כל הקהל הזה ברעב? לא, אנחנו הוצאנו אתכם ממצרים. הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם ממצרים. יש בעיה. הבעיה תיפטר, לא לדאוג, לא להיכנס ללחץ. טוב, הלאה. ויאמר משה, בתת השם לכם בערב בשר לאכול, ולחם בבוקר לסבוע. בשמוע השם את תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו. ושוב, אנחנו לא העניין. ואנחנו, אני אהרון ואני, אומר משה, אני ואחי אהרון, לא אנחנו הכתובת לתלונות, לא אנחנו רוצים את אתכם ממצרים. הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם ממצרים, והקדוש ברוך הוא גם ידאג לזה שיהיה מלא חול, לא לדאוג לזה. ואנחנו מה? לא עלינו תלונותיכם, כי על השם. ואז משה שולח את אהרון שיהיה הדובר לפרסם את העניין הזה בקרב הציבור, ויאמר משה אל אהרון, אמור אל כל עדת בני ישראל, קרבו לפני השם כי שמע את תלונותיכם. ויהי, כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל, ויפנו אל המדבר. תזכרו מתי כל זה קורה, תתווו באייר, חודש אחרי יציאת מצרים. ויהי כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד השם נראה בענן. כלומר, זה צורת ההתגלות. השם נראה תמיד בעמוד ענן. גם כשבנו את המשכן, אז כבוד השם מתגלה כשוכן ענן. כענן על המדבר. אז הם פונים אל המדבר, והנה כבוד השם נראה בענן. זאת אומרת, משה ואהרון אומרים, לא אנחנו הוצאנו אתכם ממצרים, לא אנחנו הולכים לפתור את בעיית האוכל, הקדוש ברוך הוא. ואז הם פונים אל המדבר ורואים את הענן, רואים את שכינת השם בענן. נמשיך את הפסוקים הבאים. ויאמר השם אל משה לאמור, וידבר השם אל משה לאמור, שמעתי את תלונות בני ישראל, דבר עליהם לאמור. בין הארבעים תאכלו בשר, ובבוקר תשבעו לחם, וידעתם כי אני השם אלוהיכם. ויהי בערב הכוונה היא בחצות היום. חשוב להבין את השפה, להבין את הטרמינולוגיה. בערב הכוונה היא שהשמש נמצאת באמצע הרקיע, והיא מתחילה לנטות לכיוון מערב. זה נקרא בין הארבעים. הערב זה מלשון הערבה, שזה מעריב. השמש נראית נוטה למערב. בין הארבעים תאכלו בשר, בבוקר תסבעו לכם, וידעתם כי אני השם אלוהיכם. ויהי בערב, ותעל הסלב, ותכס את המחנה. סלב זה סוג של עוף, אז פתאום הגיעו המוני עופות כאלה. בערב, ותעל הסלב, ותכס את המחנה, ובבוקר הייתה שכבת הטל סביב למחנה. וטל שכבת הטל, והנה על פני המדבר דק מחוספס, דק ככפור על הארץ.
אז זה היה הלחם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אמתיר לכם לחם מן השמיים. זה היה נס חד פעמי, בתקופה שערכה 40 שנה. חד פעמי אני מכוון בהיסטוריה, לפני זה לא היה דבר כזה, ואחרי זה אין דבר כזה. 40 שנה בכל, מה שכתוב כאן זה מה שקרה מדי יום. אז בערב, כלומר בצהריים הייתה עולה, מגיעים העופות האלה, הסלבים, והיו מכינים מזה ארוחת ערב, צהריים ערב, ובבוקר הייתה שכבת הטל. אז היה טל, ואז ירד המן, והייתה שכבת טל על המן, המן היה כמו סנדוויץ' באמצע, מלמטה טל, כדי שזה לא יתלכלך ברצפה, באדמה, באפר של המדבר, אז זה היה מוגן בשכבה של טל, המאכל הזה שנקרא מן, עוד רגע נראה, והוא היה גם סגור מלמעלה, עם שכבה של טל למעלה, נראה. ויהי בערב, ותעל הסלב, ותכס את המחנה, ובבוקר הייתה שכבת הטל סביב למחנה, ותעל שכבת הטל, והנה על פני המדבר דק מחוספס, דק ככפור על הארץ. כך מתואר פה המן הזה. עכשיו, עם ישראל, אף אחד בעולם, כמובן, כולל עם ישראל, לא ראה דבר כזה בחיים. אין דבר כזה. כמו שאמרתי, לא היה דבר כזה לפני זה, מאז בריאת העולם. לא יהיה דבר כזה אחרי זה, אחרי סיום 40 השנה במדבר, ובפעם הראשונה שהם רואים את זה, הם לא מבינים מה זה. הם רוצים לאכול לחם, אוכל, בצק. והקדוש ברוך הוא אומר, כן, יהיה לחם, אבל זה לחם מיוחד. לחם מן השמיים. אני תמיד אומר, ככה במין הלצה, כשאנחנו אוכלים לחם, אז אנחנו נוטלים ידיים ומברכים ברכה, נכון? מה הברכה שמברכים? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. איך הם ברכו על המן במדבר? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן השמיים. הנה ממתיר לכם לחם מן השמיים. זה היה חד פעמי לדור הזה. אז בואו תראו את התגובה של העם כשהם רואים את הדבר הזה. הפסוק הבא. ויראו בני ישראל. הם רואים את הטל הזה במדבר. מדבר סיני רואים טל. מעליו יש איזו שכבה של משהו שלא מובן להם ולא ברור להם מה זה. ואחרי זה עוד שכבה של טל. בני ישראל מסתכלים על זה ושימו להם מה הם אומרים. ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחיו. מן הוא? כי לא ידעו מהו. למה קוראים לה מן מן? מן זה מלשון תמיהה. מה זה? מה זה? מן הוא, כי לא ידעו מהו. מה זה הדבר הזה? כי אין לזה באמת שם. זה דבר שלא מצוי בעולם. זה לא דבר שהוא חלק ממבנה העולם הפיזי. כי לפי הטבע של הבריאה, לחם לא יורד מן השמיים. צריך להוציא אותו מן הארץ. המוציא לחם מן הארץ. ולכן הם רואים פה דבר בלתי טבעי. ניסי לחלוטין. והם לא יודעים מה זה. והם אפילו לא יודעים לכנות לזה שם. ולכן, מהו השם של זה? השם של זה זה מה זה? מן. כי כתוב פה. ויאמרו איש אל אחיו מהו? כי לא ידעו מהו. אז זה מין דבר כזה שנשאר בגדר חידה, גם אחרי שהם אכלו אותו במשך יום ו-40 שנה, הם לא ירדו להבנת מהות עניינו. יש בו במן הזה סוד גדול מאוד, כתוב שזה לחם אבירים, לחם שניזונים ממנו מלאכי השרת, לא מעל מהדן, לא מהעולם הזה. ולכן זה שמו, שמו הוא התמיהה הנצחית. מה זה? ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחיו, מהו? כי לא ידעו, מנו? כי לא ידעו מהו? ויאמר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן השם לכם לאוכלה. זה הלחם שעליו הקדוש ברוך הוא מדבר. זה לחם מן השמיים. עכשיו הוא נותן להם כללי התנהגות איך אוכלים את האוכל הזה. כי זה לא אוכל מהעולם הזה. ולכן יש חוקיות מאוד מרתקת. נראה עכשיו, מה, איך אוכלים מן? והנה הוא מסביר להם. זה הדבר אשר ציווה השם. עכשיו, נתן לי הוראות הפעלה, הוראות שימוש, איך אוכלים את הדבר המוזר הזה. זה הדבר אשר ציווה השם. לקטו ממנו איש לפי אוכלו, כל אחד כמה שהוא צריך לאכול, לפי אוכלו, עומר לגולגולת, מספר נפשותיכם, איש לאשר באורלו תיקחו.
עכשיו שימו לב, יש פה סדרה של כללים שחשוב לשמור על הכללים האלה. אומר להם, תראו, יש פה כמות של אוכל שמספיקה לכל אדם, זה נקרא גולגולת, לכל גולגולת, לכל אדם, לפי ראש. הכמות היא כמות של עומר. מה זה עומר? עומר זה כמות, אנחנו מכירים את ספירת העומר, אבל עומר זה מידה. העומר עשירית האיפה הוא. אז יש כמות שנקראת איפה, 1/10 של זה, זה נקרא עומר. אז הוא אומר להם כך, כל אדם מכם, איש, אישה, מבוגר, ילד, יש לו מנה יומית. המנה היומית הזאת היא קבועה אצל כולם, עומר, עשירית האיפה. כל אחד, בכל בוקר כשהמן הזה יורד, אתם הולכים ומלקטים אותו. כמה אתם אוספים? לפי מספר האנשים אצלכם במאהל, באוהל שלכם, בבית שלכם, לא היו בתים, היו באוהלים, כן? איש אשר לאשר באוהלו, אתם לפי מספר האנשים, תיקחו עומרים במספר האנשים. ושוב, אין הבחנה בין מבוגר, אדם צעיר, תינוק, עומר לגולגולת, ותקפידו על הכללים האלה. כי אלה הכללים של איך אוכלים לחם כזה, שהוא לחם שלא מהעולם הזה. זה הדבר שציווה השם. לכתוב ממנו איש לפי אוכלו, עומר לגולגולת, מספר נפשותיכם, איש לאשר באוהלו תיקחו. ויעשו כאן בני ישראל. טוב, זה, הם רעבים. זה לחם זה? הם לא ראו דבר כזה בחיים. אבל אוקיי, זה לחם, זה לחם. אלה הכללים, אז הם יוצאים ללקוט, כמובן בהתלהבות, כי זה דבר חדש, מן סוג, תראו לעצמכם, סוג מאפה חדש שהגיע לשכונה. אז כולם הולכים, כולם הולכים, זה פופולרי. עכשיו הם קיבלו הוראות, כמה לקחת, נכון? עומר לגולגולת, אבל מרוב התלהבות, הם לא הקפידו בדיוק על המספרים, תראו מה קרה. ויעשו כן בני ישראל, וילקטו המרבה והממעיט. היו כאלה שלקחו המון, אתם יודעים, לוקחים יותר. זה כמו בבופה, לוקחים מנה, ולוקחים הרבה יותר ממה שאתה יכול לאכול. אז היו כאלה שלקחו הרבה, וזה היה על חשבונם של אלה שהיה להם פחות. כי הרי הייתה כמות מדויקת לכל אחד מהאנשים שהיו שם במדבר, לכל אחד מבני ישראל. אז היו כאלה שלקחו הרבה, והיו כאלה שלקחו מעט. במילים אחרות, הם לא הקפידו על הכללים. תזכרו שוב. כל המהלך הזה היה למען אנסינו. אני אתן לכם הוראות. זה הדבר אשר ציווה השם. אתם תשמעו לציוויים או לא תשמעו על הציוויים? אז כתוב פה שהם יוצאים ויעשו כאן בני ישראל וילקטו המרבה והממית. ואז הם מודדים את זה בעומר ויעמודו בעומר ואז קורה דבר מופלא. שוב, כמו שהאוכל הזה הוא אוכל מופלא, גם כל מה שקורה איתו הוא מופלא, כפי שנראה. ויעמודו בעומר, ואז קרה דבר מאוד מעניין. ולא העדיף המרבה, והממעיט לא החסיר, איש לפי אוכלו לקטו. כשהם בפועל לקחו, אז היו כאלה שלקחו יותר, המרבה והממעיט. אבל כשהם באו למדוד את זה בבית, הרי בתוך הבית הם צריכים לחלק את זה, נכון? לחלק את זה לאנשים, לבני הבית, הסתבר שגם אלה שלקחו הרבה, כשהם מודדים, יצא להם בדיוק מה שהם צריכים. ולא העדיף המרבה, והממעיט לא החסיר, גם אם שלקח פחות, אבל כשמדדו את זה, זה היה בדיוק המידה שמספיקה. איש לפי אוכלו לקטו. זה נס. זאת אומרת, הם לקחו הרבה, וממילא לא נשאר לאחרים, והם לקחו מעט, אבל בפועל כשהם באו למדוד כמה הם לקחו, כל אחד קיבל עומר. לא העדיף המרבה, הממעיט לא החסיר, איש לפי אוכלו לקטו. מעניין האוכל הזה. הוא גם יורד מהשמיים ולא צריך להוציא אותו מן הארץ, אבל הוא גם יודע להתחלק נכון, גם אם כאילו פועלים נגד. מנסים להתחכם, לא עוזר. הלאה. עכשיו משה רבנו מוסיף להם עוד כמה כללים. ויאמר משה עליהם, איש אל יותר ממנו עד בוקר. לא להשאיר עד הבוקר. אם זה יעבור את הלילה, זה יתקלקל. אל תשאירו. ולא שמעו אל משה. נבין, הם עכשיו בדרך ממצרים להר סיני. מלהיות עבדים ללהיות בני מלכים. להיות, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כשאתה לוקח עבד שיתרגל לחיות חיי עבדות, אתה צריך לתרגל אותו.
זה הניסוי, למען אנסינו, זה כבר התחיל במים במראה. למען אנסינו, הילך בתורתי אם לא. וגם כאן, עכשיו הם צריכים להתרגל לאיך לעדן את הדחפים של הרצון לקחת יותר ממה שצריך. הם צריכים עכשיו להתחיל ללמוד שיש איזו חוקיות מסוימת שבני מלאכים, נסיכים, צריכים להתנהג בה. אז קשה להם, אתם רואים, בהתחלה הם לא ממש מתייחסים, לוקחים יותר, מסתבר שזה, אתה יכול לנסות, אבל במציאות, אתה לא תיקח יותר ממה שמגיע לך. עכשיו משה אומר להם, אל תשאירו את זה עד הבוקר, גם זה בעיה, כי יש להם חוסר באוכל, כל אחד באופן טבעי רוצה מבחינת הביטחון האישי לדאוג שיהיה לו גם למחר, אז הם השאירו, הם לא גמרו את כל העומר של כל אחד, אמר בואו, שישאר למחר, כי מי יודע מה יהיה מחר. אולי לא ירד טל, לא ירד מן. לא שמעו אל משה. עוד פעם, ויאמר משה עליהם, איש אל יותר ממנו עד בוקר, ולא שמעו אל משה. ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירום תולעים ויבאש. מי שישאיר, יתקלקל לו, לא ראוי לאכילה, יש תולעים. ויקצוף עליהם משה. עכשיו, לא אמרתי לכם, אתם לא מבינים עברית? אמרתי לכם לא להשאיר. אמרתי לכם לקחת עומר, לא לקחתם עומר, ראיתם שזה לא עזר. אתם מנסים להתחכם שלהשאיר את זה בכל זאת לא יישאר. אם תשאירו, יתקלקל, לא תרוויחו מזה כלום. אז משה קצת ככה לא מרוצה מזה שלוקח זמן לחנך את העבדים להיות מוכנים לקבלת התורה. ויקצוף עליהם משה. טוב, אחרי שמשה אומר להם, תקשיבו, זה לא יעזור. אל תנסו להתחכם. כי הלחם הזה או המן הזה הוא מיוחד, יש לו את הכללים שלו ואי אפשר להתחכם איתו. אי אפשר לקחת יותר, אי אפשר לקחת פחות, אי אפשר להשאיר מעבר למה שצריך. ולאט לאט הם מתחילים להתרגל לזה. הלאה. וילקטו אותו בבוקר, בבוקר, הוא כבר מדבר על הימים שאחר כך, הם למדו את הלקח. אין מה להשאיר, אין מה לשמור, כי מחר קודם כל יבוא טרי, ואם תשמור זה יתקלקל, ולכן לאט לאט הם מתחילים להתרגל. וילקטו אותו בבוקר, בבוקר, איש כפי אוכלו. לא מתחכמים יותר אם לקחת יותר, כי יודעים שזה לא עוזר. אז לכן, מכאן ואילך הם לאט לאט מתחילים להבין שהם צריכים לקחת כמו שנאמר להם. תקשיבו הלאה. יש עוד כלל אחד. וילקטו אותו בבוקר, בבוקר, איש כפי אוכלו, וחמה שמש ונמס. אוקיי. ואי ביום השישי, לקטו לחם משני, שני העומר לאחד, בלי שהם התכוונו. כל אחד אסף, כשבא הביתה לבדוק, מצא שיש כמות כפולה לכל אחד מבני הבית. ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה, מה זה הדבר הזה? איך אצל כולם זה כפול? ואם זה כפול זה בעיה, כי אתה אוכל כפי אוכלו, זה עומר לגולגולת, מה תעשה עם העומר הנשאר? תשאיר אותו עד הבוקר, הוא התקלקל, כבר היה ניסיון של כמה ימים. כנראה שהמן ירד בפעם הראשונה ביום ראשון. אז במשך ששת הימים שעברו, זה בבוקר התקלקל. עכשיו, כולם לוקחים כפול, והם יאכלו רק מחצית. מה יעשו עם המחצית השנייה? אז באו נשיאי העדה למשה ואומרים לו, זאת התופעה, מה עושים? תראו עכשיו מה קורה כאן. ויגידו למשה, אומר רשי, ואם היום השישי לקטו לכם משני שני העומר לאחד ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה. ויגידו למשה, שאלו מה היום מיומיים? מה שונה? למה ביום שישי יש כמות כפולה? ומכאן יש ללמוד שעדיין לא הגיד להם משה פרשת שבת, שנצטווה לומר להם והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. נכון? הרי הקדוש ברוך הוא אמר את זה למשה. למען הנסון אני אלך בתורתי אם לא, והוא אמר להם ביום השישי, הוא אמר למשה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, משה לא אמר להם את זה. הוא רק הזהיר אותם לא להשאיר למחרת, ואז פתאום בא יום השישי, והם לוקחים פעמיים בלי שהם מתכוונים, ומנשיאי העדה באים ואומרים, יהיה פה בעיה, זה יתקלקל. ואז משה נזכר שהוא לא אמר להם את זה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אבל הוא לא אמר להם. ולכן הוא אומר להם אחר כך, אתם יודעים מה, בואו נראה רגע את הפסוקים הבאים. ויאמר אליהם משה, הוא אשר דיבר השם, שבתון שבת קודש להשם מחר, את אשר תופו אפו ואת אשר תבשלו בשלו, ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר, רק ביום השישי.
תשאירו את זה עד הבוקר והכל יהיה בסדר, זה לא יקלקל. ויניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה, ולא הבאיש ורימה לא הייתה בו. אבל מה כתוב כאן ככה בין המילים? שמשה קיבל דיווח על כך מהקדוש ברוך הוא לפני שירד המן. הוא לא אמר את זה לבני ישראל. ואז כשהגיע היום השישי נשיא העדה באו אליו אמרו לו מה קורה, אז הוא אמר נכון הקדוש ברוך הוא אמר לי ולא אמרתי לכם, אל תדאגו, ביום השישי ירד כפול בגלל שבת, כי בשבת לא ירד וביום שישי ירד בשביל שבת. נחזור לרשי, תראו מה רשי אומר. ויגידו למשה נשיא העדה, כן, שאלו מה היום מיומיים, מה ההבדל בין היום ליתר הימים, למה ביום שישי מקבלים כמות כפולה. ומכאן יש ללמוד שעדיין לא יגיד להם משה פרשת שבת, שנצטווה לומר להם והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. עד ששאלו זאת, אמר להם, הוא אשר דיבר השם שנצטוויתי לומר לכם. שכחתי להגיד לכם. ולכן אנשו הכתוב שאמר לו עד אנה מענתם ולא הוציאו מן הכלל. מה כתוב כאן? משה לא אמר להם את מה שנאמר לו, שביום השישי זה יהיה כפול. הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה, הוא העניש אותו. איך הוא העניש אותו? בואו נראה את ההמשך, כי כדי להבין את מה שרשי כאן אומר במשפט האחרון, צריך לראות את המשך הפסוקים בתורה. אז הנה, נראה את מה שכבר ראינו. ויאמר עליהם, הוא הדבר, אז הוא אומר, משה אומר לזקני העדה, לנשיאי העדה, הוא אשר דיבר השם, שבתון שבת קודש להשם מחר, את אשר תופו איפו, את המן הזה היה אפשר לאפות ולבשל. את אשר תופו איפו ואת אשר תבשלו ובשלו היום ביום שישי ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר. הן את המבושל והאפוי והן את משהו לא מבושל ולא אפוי. תשאירו אותו עד הבוקר, עד בוקר יום שבת. ויניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה ולא הביש ורימה לא הייתה בו. ואז משה מסביר להם. ויאמר משה איכלו היום את המן של אתמול שבישלתם, שאפיתם או שהשארתם, תאכלו היום. למה? כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה. ששת ימים תלקטו, ביום השביעי שבת לא יהיה בו. אז נוסיף להם פה עכשיו עוד כלל. הכלל הראשון היה, כל אחד לוקח בדיוק עומר. ניסו להתחכם עם זה, זה לא עזר. היה עומר. אל תשאירו עד הבוקר בימי השבוע הרגילים. השאירו, זה התקלקל. עכשיו הוא אומר להם, ביום השישי יהיה כפול, ובשבת לא ירד. מה? אל תנסו לחפש, לא יהיה. וגם פה הם לא שמעו לו. ואם היום השישי יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו, אז לא כל העם. העם כבר למד את הלקח. אבל היו מן העם כאלה שיצאו בכל זאת ביום השביעי, אולי ירד, לא ירד. זאת אומרת, היה קשה להם. אגב, האלה מן העם שיצאו ללקוט היו שניים. אתם יודעים איך קראו להם? דתן ואבירם. הם יצאו ללקוט, אפילו שמשה אמר שלא, ולא מצאו. במילים אחרות, המן מחנך. הלחם מן השמיים, אותו לחם ניסי, שמגיע לעם ישראל 20 יום לפני מעמד הר סיני. 20 יום לפני, נזכור, יש 50 יום בין יציאת מצרים לבין מתן תורה. ב-15 לחודש השני, 30 יום אחר כך, לא הייתה יותר הספקה, ואז התחיל לרדת המן. 20 יום הם היו במסע טירונות. המן אמור לחנך אותם, להקשיב לכללים. לא לקחת יותר ממה שצריך, לא להשאיר עד הבוקר, ביום השישי לקחת כפול, ביום השביעי לא לצאת לחפש. זה היה מסע, טירונות, תדרוך. ויצאו מן העם שניים, דתן ואבירם, ולא מצאו. ואז הקדוש ברוך הוא בא למשה. והוא אומר לו את מה שרשי, בסוף שם אמרתי שזה דבר שהתבאר כשנראה את ההמשך. ויאמר השם אל משה, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. כלומר, הקדוש ברוך הוא בכל מביע מורת רוח. אבל הוא לא אומר, עד אנה מען העם לשמוע מצוותיי ותורותיי. אלא הוא כולל את משה רבנו בכלל הממענים. עד אנה מענתם. זה אומר שהיה טרוניה, ביקורת על משה רבנו, למה הוא לא אמר לעם? זה מה שרשי אומר, בואו נחזור לרשי שם. אמר להם, הוא אשר דיבר השם שנצטוויתי לומר לכם. ולכך אנשו הכתוב שאמר לו, עד אנה מענתם ולא הוציאו מן הכלל.
אז זה היה מין רמז כזה, תשמע, אתה היית צריך לעשות, לומר להם, לדווח להם על כך שביום השישי יהיה כפול וביום השביעי לא יהיה. בסדר? נחזור לשם ובואו נראה הלאה. אז מה זה אומר? למה הקדוש ברוך הוא מראש נתן את המן? למען אנשינו הילך בתורתי עם לו, והנה הם לא עמדו בניסיון הזה. עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. אבל הקדוש ברוך הוא בשלב הזה הוא מאוד סבלן, והוא אומר, אוקיי, לוקח זמן לתרגל, לוקח זמן לשנות הרגלים. ועכשיו הוא מסביר בנחת, אחרי עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי, הוא מסביר, ראו, כי השם נתן לכם השבת. נתן לכם השבת. הנה השלב השני. השלב הראשון של השבת, מתי הם שומעים על ה... מתחילים להתעסק לתרגל שבת במראה. במראה זה 20 יום לפני ירידת המן. ועכשיו במראה, בזמן ירידת המן, ב-15 לאייר, שוב, 20 יום לפני מתן תורה, כתוב פה, השם נתן לכם השבת. שוב, זה עדיין לא ציווי, כי הציווי על השבת כציווי ניתן רק בו' בסיוון, רק בעוד 20 יום. אבל כאן הוא, זה חלק מהניסיון, מהתרגול. אז הוא מודיע להם, השם נתן לכם את השבת, אתם הולכים להתחייב על לקבל את ציווי שבת, ואתם צריכים ללמוד שבשבת לא יצא איש ממקומו ביום השביעי. בכלל. זה עירובי תחומים וכן הלאה. אסור לצאת ממקומו, אבל אתם צריכים לתרגל את זה, כי במצרים לא שמרתם שבת, אתם, אין לכם מושג, אתם צריכים לתרגל את העניין. לכן אני נותן לכם את המן, ולכן אני במן 20 יום לפני מתן תורה, הוא לא ירד בשבת, הוא ירד ביום השישי, כדי שתתחילו להתאמן שבשבת לא הולכים לעבודה. לא הולכים לחפש אוכל, לא הולכים לחפש טרף. אז זה התרגול פה. ראו, כי השם נתן לכם השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, לחם כפול ליומיים. שבו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. וישבטו העם ביום השביעי. זה לא שהם שמרו שבת עם כל כללי שבת. הם שבטו מלצאת לחפש מזון, לחפש אוכל. שוב, כחלק מהתרגול. ויקראו בית ישראל את שמו מן. כלומר, הם בהתחלה שאלו מה זה, אבל אחר כך זה השם שהתקבע. מה זה הדבר הזה? והמשמעות של הם קוראים את שמו מן כי לא ידעו מהו, הם הבינו שיש פה איזה כללים לא מוכרים להם. כללים לא מוכרים לאנושות. לחם שלא גודל בדרך כלל בדרך הטבע, הוא יורד מן השמיים, ולא לחם הזה יש כללים. אסור לקחת יותר מדי, יותר ממה שראוי, יותר ממה שצריך, לפי אוכלו, אסור להשאיר אותו עד בוקר, הוא לא יורד בשבת, וביום שישי יורד כפול. זה הדברים שהם מתחילים ללמוד. ולכן הם קוראים לו מן, וואו, איזה דבר זה, זה מין דבר מיוחד כזה, שיש לו גם כללי קיום, וצורת כללים של איך מתייחסים אליו. ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד לבן, כמו גרגירים לבנים כאלה, וטעמו כצפיחית בדבש. יש לו טעם יוצא דופן, טעם מיוחד במינו. דבש זה דבר מתוק, צפיחית בדבש זה כאילו הדליקסי, הלחם, אוכל מאוד מאוד יוצא דופן, מאוד מיוחד וטוב בטעמו. טוב, אז מה ראינו כאן? ראינו כאן, וזה הדבר שרציתי בו להתמקד, אני אוסיף פה עוד כמה דברים ובזה נסיים את השיעור הזה. את מצוות התורה כמצוות קיבלנו בסיני. כשאמרנו נעשה ונשמע, זה קרה בהר סיני. אבל כבר ביציאה ממצרים יש תרגול. אני עכשיו מדגיש מבין כל הדברים, לא דיברנו על כיבוד אביהם, לא דיברנו על פרה אדומה, לא דיברנו על דינים, דיברנו בעיקר על שבת. ומצאנו שתי תחנות בדרך בין יציאת מצרים לבין מעמד הר סיני, שתי תחנות. תחנה אחת, 10 ימים אחרי היציאה ממצרים במראה, שם ניסהו, שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, נתן לו שבת. מה זה שבת? תתעסקו בזה. אתם הולכים להיות מצווים על זה, תתחילו לתרגל את זה. 20 יום לאחר מכן, ירידת המן.
ירידת המן הייתה תרגול שבת. תרגול שבת. אין בשבת מן. ביום השישי יש כפול. ולכן ביום השישי צריך להכין לשבת. והכינו את אשר יביאו. הם צריכים להכין את זה לקראת שבת. אז ביום שישי יורד כפול גם בשביל שבת. זה לתרגל. אבל כאן אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד מאוד מרתק. שהקונספט, הרעיון של שבת, היה קיים עוד לפני מראה. ועוד לפני המן. עוד במצרים. וזה נמצא בתורה, זה רמוז, יש את הפשט, יש את הדרש ואת הרמז ואת הסוד. בואו נראה רגע משהו שקרה עוד לפני יציאת מצרים. כשבני ישראל עדיין היו עבדים במצרים. ועוד לפני שמשה רבנו ברח מפני פרעה שרוצה להרוג אותו כי הוא היכה את המצרי שהיכה איש עברי מאחיו. בתחילת ספר שמות, משה רבנו גדל על ידי בת פרעה בארמון המלוכה, אבל הוא יודע שהוא יהודי. היא אמרה לו את זה. מילדי העברים זה, הוא ידע שהוא יהודי. וכתוב בפרק ב', בתחילת ספר שמות, ויהי בימים ההם, בני ישראל עבדים במצרים, עובדים מאוד קשה, עבודת פרך. ויהי בימים ההם, ויגדל משה ויצא אל אחיו. הוא יוצא מאיפה? מהארמון. הוא גדל אצל בת פרעה בארמון. ויצא אל אחיו, ויר בסבלותם. ויר איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ואז הוא מכה את המצרי וקורא כל הסיפור. שימו לב מה כתוב במדרש, על המילים ויר בסבלותם. הרי הפסוק הזה לא מתאר משהו שקרה באותו יום. קודם כל הוא יוצא אליך ורואה בסבלותם, ובמהלך הימים האלה שהוא יודע שהוא יהודי ואחיו היהודים שלא שפר גורלם עליהם כמוהו, הרי הוא היה מאוד ייחודי, יהודי שגדל בבית המלך, כן? אבל הוא מזדהה עם הסבל שלהם. וזה לקח כנראה זמן, זה לא היה יום אחד. כשכתוב פה ויר בסבלותם, זה לא מתאר מה קרה ביום, אלא זמן, תהליך, כמה שנים. ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא לך ויר בסבלותם, ואחרי זה, באחד מן הימים בתקופה הזאת שהוא הולך תמיד לראות ולהזדהות עם אחיו הסובלים, אז היה האירוע הזה של המצרי. אומר המדרש, ויר בסבלותם, מדרש רבה, ויר בסבלותם ראה שאין להם מנוחה. וימררו את חיים בעבודה קשה יום ולילה, אין להם מנוחה. נחמר ליבו רחמיו על אחיו. אז הוא הלך לפרעה. פרעה זה בעצם האבא של האמא המאמצת שלו. הוא גדל בתוך הארמון. בא משה לפרעה, אומר המדרש. ויר בסבלותם ראה שאין להם מנוחה. הלך ואמר לפרעה, מי שיש לו עבד, אם אינו נח יום אחד בשבוע, הוא מת. אתה לא יכול להביד אותם כל הזמן, נונסטופ, ללא הפסקה. אם אתה רוצה להפיק מן העבודה שהם עושים לך, מוטב שתיתן להם מנוחה. אז עוד לא היה שבוע עבודה מקוצר. עבדו כל הזמן, יום ולילה לא ישבותו. אז בא משה לפרעה ואומר לו, בוא, יש לי הצעת ייעול בשבילך. מי שיש לו עבד, אם אינו נח יום אחד בשבוע, הוא מת. ואלו עבדיך, שאיבדת אותם ויעבידו מצרים את בני ישראל, אלו עבדיך. אם אין אתה מניח להם יום אחד בשבוע, הם מתים. אז מה דעתך? בוא ניתן להם הפוגה יום אחד, ואז אחרי ההפוגה הם יעבדו, תהיה תפוקה גדולה יותר, כי הם יבואו בכוחות מחודשים. אמר לו פרעה, וואו, רעיון טוב, לא חשבתי על זה. אמר לו, לך ועשה להם כמו שתאמר. אז הוא הסמיך אותו לתת הנחיה שיש יום אחד הפוגה בעבודה. הלך משה ותיקן להם את יום השבת לנוח. זאת שהם היו עבדים כשהוא היה במצרים. הוא חשב על איך הוא יקל מסבלם, בא עם הרעיון הזה לפרעה, פרעה אימץ את הרעיון, אמר לו רעיון טוב. הוא אמר לו, אוקיי, אני ממנה אותך, לך תחליט איזה יום, תגיד להם יום אחד בשבוע אתם, מה אמר משה, מה בחר משה? את יום השבת. וואו, אז אנחנו רואים עכשיו שעוד במצרים, בתקופה שהם היו עבדים, משועבדים, מעונים, כבר משה סידר להם או חיבר אותם לרעיון של שבת.
זה עוד לא לשמור שבת, העיקר לא לעבוד את אותה עבודת פרח. אז משה, כך כתוב במדרש, משה סידר להם שבת לפני המן ולפני מרה ולפני קריאת ים סוף, עוד כשהם היו במצרים. הלך משה ותיקן להם את יום השבת לנוח. בתוך הפסוקים, אתם זוכרים שהרעיון של פרעה היה להכביד עליהם את העבודה. כמו שקרה יותר מאוחר, כשמשה ואהרון באו כדי להגיע למשה, שהקדוש ברוך הוא שלח אותם להוציא בני ישראל ממצרים, מה הוא עשה פרעה? ביטל להם את השבת. את אותה שבת שפרעה נתן למשה לתת להם כהפוגה, כשמשה ואהרון באו ואמרו לו, אלוהי העברים, שלחנו אליך וכולי, אז הוא ביטל להם את זה. כי נזכור, מה שקראנו כאן זה וייר בסבלותם, זה שמות פרק ב', כשמשה עדיין גדל בבית פרעה. אחר כך משה מכה את המצרי, בורח ומתחתן עם ציפור הביתו של יתרו, ואחר כך הקדוש ברוך הוא נגלה לו בסנה, הרבה שנים אחר כך, והוא חוזר למצרים, וכשהוא בא לפרעה ואומר לו, אלוהי העברים, שלחני אליך, שלח את עמי, מה עושה פרעה? הוא גוזר גזרה. מה הגזרה? אני לוקח בחזרה את אותו יום מנוחה, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. אומר המדרש על הפסוק הזה, תכבד העבודה על האנשים, מדרש רבה שם, בסוף פרשת שמות, תכבד העבודה על האנשים מלמד שהיו בידם מגילות שהיו משתעשעים בהם משבת לשבת. זה פרט מעניין נוסף. היו בידיהם מגילות. ובמגילות האלה, מגילות זה ספר, איזשהו ספר כתוב, היה משהו כתוב במגילות האלה, והם היו בני ישראל ומצרים היו משתעשעים בהם, זה הפירוש, ואל ישעו בדברי שקר. אז ישעו זה כמו לקוות, נכון? ולתפילתם שעה, שעה זה לקבל בקשה. אז בפשט של הפסוק, תכבד העבודה על אנשים יעשו בה ואל ישעו בדברי שקר. בואו נעביד אותם, לא יהיה להם זמן לחשוב על כל מיני רעיונות שהם יוצאים לאיזה הפוגה של שלושה ימים, נלכה דרך שלושת ימים במדבר וכו'. זה הפשט של המילה ישעו. במדרש, המדרש דורש את המילה ישעו מלשון שעשוע. נראה את המדרש שוב. תכבד העבודה על האנשים, מלמד שהיו בידם מגילות, שהיו משתעשעים בהם משבת לשבת. לומר שהקדוש ברוך הוא גואלן, כי הייתה להם מסורת כזאת מיעקב. פקוד יפקוד אלוקים אתכם, אמר גם יוסף וגם יעקב. הם ידעו שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותם, וזה מה שהיה כתוב במגילות האלה. שהיו משתעשעים בהם, מה זה משתעשעים? למה זה היה שעשוע? זה היה כאילו הדבר שנתן תקווה, איך שורדים את כל המצב הנורא הזה. אנחנו יודעים שיום אחד תבוא הגאולה. זה מה שהיה כתוב במגילות האלה. מלמד שהיו בידם מגילות, שהיו משתעשעים בהם משבת לשבת, לומר שהקדוש ברוך הוא גואלם. לפי שהיו נוחים בשבת, בגלל שמשה רבנו ארגן להם יום מנוחה, אז מה הם עשו ביום המנוחה הזה? עוד לא היה שבת מסודרת, לא הלכו לבית כנסת, אבל היה להם מגילות, הם כן קראו, קראו משהו. מה הם קראו? שיש תקווה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא יגאל אותם, לפי שהיו נוחים בשבת. אז כשבאו משה ואהרון, ואמרו לו, השם מבקש או תובע שתוציא את בני ישראל ממצרים, אז אמר פרעה, תכבד העבודה על האנשים, הוא לקח להם את יום השבת הזה, כדי שלא ישתעשעו במגילות האלה, וינסו לחשוב שאוטוטו הם הולכים באמת להיגאל, כמו שכתוב במגילות האלה. אמר להם פרעה, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. אומר המדרש, מה זה ישעו? אל יהיו משתעשעים, ואל יהיו נפישים ביום השבת. כי זה הדבר שמפריע הכי הרבה לסטרח. הסטרח, הצד הרע, הנחש הקדמוני, פרעה מלך מצרים, הרוע, שהזכרנו אותו מתחילת השיעור, הרוע לא רוצה שיהיה קשר בין המשועבדים שמשועבדים לרוע לתקוות רוחניות. והתקווה הרוחנית הגדולה ביותר זה שבת. מה זה שבת? זה שביטה מכל החומר ומכל ההתעסקות בעולם המעשה. זה הדבר שהכי מפריע לפרעו, שהכי מפריע לנחש, שהכי מפריע לסתרה אחרה. ולכן כשהוא כאילו רוצה למנוע את זה מהם, אז הוא אומר להם, אל תשמרו שבת.
וזה לא רק פרעה, וזה לא רק הנחש הקדמוני, זה גם היום. שבת. שבת זה מצב שיהודי מתנתק מהעולם. מתנתק מהחומר. הגוי לא מסוגל, והיהודי שנמצא בתוך הגלות של הגוי, מה זאת אומרת להתנתק? קח למישהו היום את הסלפון שלו, את הטלפון הנייד. הוא מת. הוא לא יכול. אנחנו מכורים. כל העולם, כל הגויים בעולם מכורים לזה. לטלפון הנייד, לטלוויזיה, להתעסק עם משהו שקשור לחומר. וזה אחד מהדברים המדהימים בשבת. תנסו את זה, תראו. אני מניח שחלק מהאנשים כבר עושים את זה ממילא, אבל מי שרוצה לנסות את זה, אתה רוצה שליטה עצמית? אתה רוצה להפסיק להיות עבד משועבד? נתק את הטלפון כשנכנס את שבת. זה יהיה מאוד קשה, כי הפרעה ממש לא אוהב את זה. הוא לא, פרעה לא ייתן לך. הוא יכביד עליך את העבודה. אתה לא יכול. סגור את כל המכשירים החשמליים. תתנתק מהאינטרנט, תתנתק מהטלוויזיה, תתנתק מה... זה יהיה מאוד קשה בהתחלה, אבל אחרי זה אתה פתאום מרגיש שליטה. אתה פתאום מתחיל להרגיש שאפילו לא הבנת כמה אתה עבד. אז זה מה שפרעה עשה. הוא לוקח להם את השבת. אל תשתעשעו בתקוות של רוחניות, של גאולה. תישארו משועבדים. תכבד העבודה. תתעסקו בחומר כל הזמן, בחומר ובלבנים, בחומר ובחומר ובחומר. טוב, אז אם כן, מה למדנו כאן? שמשה רבנו נתן לעם ישראל שבת, לא כשבת, כמו שאמרתי, עם ציווי של שמירת שבת, אבל לפחות שייכות ליום שהוא מנותק מהחומר של המעשה, של ימי המעשה. ואתם יודעים מה? בואו תראו, אחרי מה שלמדנו עכשיו, שיהיה לכם יותר קל בשבת, להבין את התפילה של שבת. בשבת בבוקר, תפילת 18, אחרי אתה קדוש, מה אומרים? ישמח משה במתנת חלקו, כי אבן נאמן קראת לו. כליל תפארת בראשו נתת, נתת לו, בעומדו לפניך על הר סיני. שני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהן שמירת שבת. משה רבנו שמח. ישמח משה. אז נכון, הוא יכול לשמוח בכל העובדה שהקדוש ברוך הוא בחר אותו, להוציא את בני ישראל ממצרים, לתת להם את התורה, אבל מבין כל הדברים, מהי גולת הכותרת? מהו כליל התפארת בראשו? שמירת שבת. למה משה רבנו שמח בשבת יותר מאשר בכל המצוות האחרות? אנחנו רואים את זה כל שבת. אז תראו את עומק העניין. אני אראה לכם קטע מהטור. הטור בהלכות שבת, באור החיים. מסביר את זה. פירוש ישמח משה. למה משה שמח בשמירת שבת? עכשיו, בשמחה של משה, זה... השמחה היא על אותם לוחות שהוא הוריד בהר סיני. אבל הטור מסביר פה מה פשר השמחה. תראו, פירוש ישמח משה. כשהיו אבותינו במצרים וראה משה כובד השעבוד שהכבידו עליהם, ביקש מפרעו שייתן להם יום אחד בשבוע שינוחו בו. הוא נתנו לו, זה המדרש ראינו, מדרש רב, נכון? הוא בחר ביום השביעי. וכאשר נצטוו בהר סיני על יום השבת, שמח משה שבחר ביום השבת, עוד לפני שזה ניתן, וזהו ישמח משה במתנת חלקו. וזהו ישמח משה במתנת חלקו. זאת אומרת, משה שמח שהוא הנחיל לעם ישראל את השבת עוד לא בתור ציווי, אלא כשהתאפשר לו להקל מעליהם את סבלם בעתירה שלו, בבקשה שלו לפרעה, הזדמן לו לקבל אישור ליום אחד מנוחה, והוא בחר את יום השבת, ולאחר מכן שזה ניתן בציווי, משה שמח, וזאת הייתה כלי, זה היה כליל התפארת שניתן בראשו. הוא שמח שהוא, כמו שאומר כאן, וכאשר נצטוו על יום השבת, שמח משה שבחר בו ביום הזה כבר במצרים, עוד הרבה לפני שניתן הציווי של שבת. טוב, אז זהו, יש עוד דברים, אבל שוב אנחנו כבר בגלישה מבחינת הזמן, ולמדנו כמה דברים מאוד מאוד חשובים. מאוד מאוד חשובים. תעשו סיכום של הדברים שלמדנו,
זה העניין שבו אתה צריך לצאת ממנטליות של עבד משועבד, ואתה צריך להבין שזה עניין הדרגתי של תרגול, וזה מתחיל במי מרה, ואם תקוע מים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נתן להם את השבת שהתעסקו, יתרגלו, ולאחר מכן במן. הדבר המרכזי במן, זה לא רק העובדה שזה לחם או אוכל מופלא, שכמו שאמרנו, הוא לא מעל מהדן, לא מהעולם הזה, מגיע מלמעלה, מן השמיים, אבל הוא מחנך. הוא מחנך לכללים שעבדים לא מורגלים בהם. עבדה בהפקר אני חלה. עבד לא רוצה כללים, לא רוצה מסגרות, הוא רוצה להשתגע, להתפרק. עבדה בהפקר אני חלה, זה לשון הגמרא. כשאתה רוצה להפוך עבד לנסיך, לבן מלך, אתה צריך לתרגל אותו. מהו המתרגל? אנחנו רואים בהדרגה של התרגול, שבת. קשה מאוד. עבד רגיל לעבוד. הוא משתגע כשהוא לא עובד. הוא משתגע שהוא לא עסוק בענייני חומר ולבנים. אז בא המן לחנך אותו. יום אחד בשבוע, אל יצא איש ממקומו. לא תלקטו, לא תמצאו בשדה. לא השדה ייתן לכם את המשמעות. מה ייתן לכם את המשמעות? המגילות של התקווה. עכשיו, משה רבנו מתחיל את זה עוד לפני יציאת מצרים. ואנחנו רוצים את זה בהתחלה, 10 ימים אחרי קריאת ים סוף, אחרי זה 30 יום אחרי קריאת ים סוף, סליחה, 10 ימים אחרי יציאת מצרים, 30 יום אחרי יציאת מצרים, תתוו באייר, ואחר כך כמובן, מתן תורה. שנזכה כולנו להיות עבדי השם, כמו שמשה, הוא עבד נאמן קראת לו, ונבין שמצוות התורה זה למען אנשינו, כדי לתרגל אותו להיות ברמה אנושית, רוחנית, מוסרית, גבוהה יותר מכל עבדי החומר למיניהם. זהו, זה השיעור שלנו לשבוע הזה, שיהיה לכולנו שבת שלום. אני רק רוצה להזכיר שבעזרת השם מחר יהיה לנו גם את השיעור על תנ"ך ואקטואליה, שאנחנו עוסקים בו בעניין יוצא דופן מרתק. אז מחר זה יהיה השיעור הקבוע. אבל עד שבת נוכל להיפרד כאן בשבת שלום, והנה למדנו משהו על שבת עצמה. כן, אז בואו רגע ניתן אפשרות. אוקיי, מי שרוצה לשאול, זה השלב, אנחנו גמרנו, סיימנו את ה...